אבן ושני בקבוקי תבערה. אחד התלקח, שניים פגעו. עצר בלם, קיבל, יצא לו מהר, תלשנו את הכיסא. לכבות אותה, לכבות אותה ולקוות שהילדה שלנו תהיה בסדר. לא, אי אפשר לראות דבר כזה. היא בוערת, זה נורא, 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 נורא. אתם מבינים? לראות ילד שלך בוער. זה לראות את הילדה שלך, שלי, בוערת. הילדים לראות את האחים שלה, את אחותם בוערת. זה היה מפחיד, מפחיד. כל הסרטים בעולם רוצים, לא עוד פעם שנייה כמובן. וזה היה קשה, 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 קשה. מפגע שפגע דינו מוות, אין משהו אחר. אם הוא העז לפגוע בילדה והיו תופסים אותו, זה פשוט לחסל אותו, כי אחרי כן הם ממשיכים, הם הרי חוזרים, ראינו את הריטואל הזה. מי שלא מפגע, אין סיבה לפגוע בו, אבל מי שכן, עד הסוף. אני ראיתי שההתייחסות לילדים ערבים שנפגעים היא התייחסות תקשורת מציפה ומציפה, וכל היום תקשורת ותקשורת. וכשילד יהודי נפגע, די מהר עוברים לסדר היום. וזה לא צריך לקרות במדינת יהודים. הילדה נשרפה לנו, וברוך השם, תראו את הילדה. וזה הקדוש ברוך הוא שהיה שם. וארץ ישראל, אנחנו ממשיכים. גרנו בגוש קטיף, ואנחנו נגיע לבית אל ולכל מקום אחר שנידרש להגיע. כשנצטרך, נגיע.